טוב, ברוכים הבאים לפודקאסט של בונים בית, פרק נוסף. ונמצא איתי כאן יאל אופק, קבלן מפתח מאזור עמק יזרעאל. מי שעדיין לא ראה את הסרטון, אם לא ראיתם עדיין את הסרטון בערוץ, אתם מוזמנים לצפות. בית מדהים, אין מילים. והיום אנחנו הולכים לדבר על בנייה ו... מה זה קבלן מפתח? מה חשוב בחוזה, מה חשוב במפרט. אז אייל, מה שלומך? צהריים טובים, הכל בסדר. יופי, מעולה. ספר לחבר'ה לך מי אתה, מה אתה, שיכירו. אוקיי. אחרי זה ככה נשאל שאלות שאתם שאלתם אגב, ונענה עליהם. אבל קודם כל ככה נכיר אותך. אוקיי, כמו שתומר אמר, שמי אייל אופק. אני קבלן בניין שמתמחה בבנייה פרטית, 20 שנה וקצת יותר אפילו. ממוקם בקריית טבעון, עובד באזור עמק יזרעאל, קיבוצים, מושבים באזור. רדיוס פעילות בערך מזיכרון יעקב עד חיפה קריות. כמה זמן אתה בענף הבנייה? 20 שנה. 20 שנה. 20, אפילו יותר. אני מנסה לחשוב מתי התחלתי את התהליך, התכנון של הבית הראשון שבניתי, זה היה בשנת 96, זאת אומרת, זה כבר 24 שנים כבר. אז ראית כבר הכל, ראית את התפתחות הענף. טוב, אנחנו, מה שנקרא, בזמנו לא בנו בתים של 200 מטר, היה בית של 50, וכל פעם הוסיפו חדר, אז גדלתי בתור ילד שכל פעם הוסיפו איזה חדר, כל איזה 3 שנים מוצאים את כל הבית החוצה, מוסיפים חדר, וזה גם חלק מהתהליך שראיתי בחיים שלי של בנייה. אח שלי בנה בתי כמה בית או שניים, אז גם הייתי מעורב בנושא הזה, למדתי חשמל, ידע טכני בחשמל, עבדתי בזה קצת. אז מה אתה יכול לספר על ענף הבנייה משנת 96? מה התפתח בו? מה היה ב-96 ומה קורה היום? סקרן אותי. נכון. מאוד, אני חושב שגם נושא התכנון השתנה, גם התכנון האדריכלי מאוד השתנה, שהדברים היום הרבה יותר מתקדמים, מודרניים, המון אפשרויות שפעם לא היו. התכנון ההנדסי השתנה, הביסוס השתנה, החוזק של הבתים, זאת אומרת, המהנדסים היום הרבה יותר מקפידים, יש תקנים חדשים. יש הקפדה אחרת שלא הייתה פעם. בידוטרמי, כמובן. בידוטרמי, ברור. בידוטרמי, בידוד גגות, לא השקיעו בידוד גגות פעם, גם בקושי עשו שיפועים בגגות וניקוזים, כל מיני אלמנטים ואביזרים שמונעים חדירות מים, לא היו אז. חומרים מאוד מאוד מיושנים, לא הייתה טכנולוגיה של היום, לא היה יבוא, כאילו, תמו מקלחות עם זפת חם, וזהו, כאילו, לא היה את מה שיש היום. בקושי עיריות היו עושים, כאילו, היו, אבל זה לא כולם היו מודעים, לא הייתה את המודעות שיש היום, לא היה ידע שיש היום, זאת אומרת, לא היה אינטרנט, לא היה תומר, אף אחד לא, אי אפשר לדעת בכלל איך לבנות, כאילו, אני מסתכל על עצמי היום ואז, זה עולם אחר לגמרי, כמובן. אז איך, קודם כל, תמיד בנית באזור עמק יזרעאל? כן. תמיד. תמיד. אז הצמחת את האזור שם. כמה בתים בנית כבר מאז? אני חושב שמעל 150. וואו, מטורף. כן. כן, אבל אני גם לא, אני חושב שבכמויות סבירות, אני לא משתגע, אני יודע שצריך המון המון תשומת לב, גם השנים הראשונות. אני מאוד ממליץ דרך אגב, גם למי שנכנס לתחום הזה חדש, לא להתחיל עכשיו עם 10 בתים במקביל, כי אי אפשר לשלוט על הדברים. יש פה זמן למידה ארוך מאוד, זה לא משהו שלומדים ביום ולא בשנה ולא ב5 שנים. לוקח הרבה שנים להתמקצע, כי היתרון של החבר'ה הצעירים היום, נאמר, שנכנסים לתחום, שיש להם קצת יותר המון ידע לקחת מהמדיה, מבונים בית. אני יכול להגיד לכם שאני, זה המון ניסויי וטעייה והמון התעניינות אישית, קצת ארוחות בחול שנסעתי, אבל יותר מזה קשה מאוד לדעת, כאילו, עבדתי במקביל כמה שנים עם אדריכל מאוד יקר לליבי, שלמד אדריכלות בגרמניה, נסענו לתערוכות ביחד, הוא הביא מהידע שלו, זה משהו שלקחנו ביחד המון שנים ללמוד עוד פרט ועוד פרט, ולהגיע למצב של בית דלות הקלות, כי זה משהו שהוא לא נשמע הגיוני שזה קיים בענף הזה, אבל זה אפשרי. לגמרי.
אז מה, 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 איזה, ככה, כיוון שכבר 20 שנה בשוק, איזה טעויות אתה רואה שבונים עושים? שניגשים אליך להצעות מחיר, שתשמע, עברת הרבה. עברת הרבה הצעות, גם כאלה שלא קיבלת, גם כאלה שקיבלת. ראית בתים עם ליקויי בנייה, ולא חסר ליקויי בנייה. מה אתה יכול לתת מהניסיון שלך, כביכול, מהראייה שלך, לאורך שנים? איזה טעויות אנשים עושים? טעות מספר אחת זה בעצם, לנסות להתעסק עם זה לבד כמו פעם. פעם היו... היה לקוח, בוא ניקח קבלן שלד, ניקח טייח, ניקח זה. אף אחד לא יודע לתאם מערכות, להבין איפה עובר כל צינור, להבין איך האלומיניום בסוף לא יבלוט פנימה עם הארגזים. יש המון המון טעויות. זה מה שנקרא סופר פוזיציה. שגם היום אנשים לא עושים את זה. לא עושים תאום מערכות. למה זה חשוב כל כך? תסביר. תראו, א', צריך לזה הבנה, צריך לקחת מישהו, איש מקצוע, שידע, אני אומר, לראות את הבית כרנטגן, להבין את כל הבית. כן, היום אני עושה את זה בבונים בית, אבל כן. רובם לא מבינים את המשמעות של הדבר הזה. כן. שלהגיע לבנייה, להגיע לשטח, ולא עשו סופר פוזיציה. נכון. כמעט כל תוכנית שאני רואה, אני מוצא טעויות. נכון. שעולות כסף בסוף. חסר ידע, חסר ידע מקדים, לראות את כל הדברים מראש, זאת אומרת, להבין... הובי קירות, להבין מערכות אינסטלציה, אני רואה סתם, אני רואה לדוגמה ביובים שעוברים מתחת לבניין, זה לא מקובל עליי דבר כזה, בחיים לא, למרות שאתם תראו לפעמים גם יועצי אינסטלציה, מתחתנים את הבתים ככה, את הביוב ככה, שזה גרוע ביותר, כן. זה לא דבר שהוא נכון לעשות, אז זאת אומרת שהתכנון, לא תמיד סוגר את כל הפרטים, צריך איש מקצוע שידע לסגור את הקצוות ולהביא את הבית למסלול נכון, להתחיל בצורה נכונה. הטעויות שאני רואה וראיתי עם בונים שפנו אליי לדוגמה, שלא ידעו לקרוא מפרטים, אני מכין מפרט של 30 עמודים בערך, הביאו מולי מפרטים של 10 עמודים, או של פילדה FA41 עם שורה למטה. אני רואה את זה גם היום. ובוא נגיד, אני חושב שיש אצלי בערך ב-300 סעיפים, אני אומר לכל סעיף יש משמעות, לכל מילה בתוך סעיף יש משמעות של כספית, של מה עושים בפנים. אז לא יכול להיות מצב שמשווים בסוף מספרים, זה לא מכונית שיש דגם מסוים, גם מכונית יש כאן מספר דגמים, ולכל חלון שמש יש מחיר אז מה קורה? בא מתחרה שלך שמציע 1.5 מיליון, ופתאום אתה 1.9 מיליון, נכון. סתם דוגמה, הפרש של 400,000 שקל, נכון. הבונה מבחינתו רואה את המספר למטה, רואה את המספר למטה, ואני יכול להגיד לך שבמקרים מסוימים, היו מקרים מסוימים שהייתי מכין מפרט אני בתשלום, קחו את השבוע עם זה. פתאום המתחרה שהיה זול ב-400,000 שקל, היה יותר יקר ממני. לגמרי. שזה, ועכשיו, יש מי שבאמת פותח את העיניים ואכפת לו, והבית חשוב לו, ויש לו גם את היכולת, כי יש אנשים שאומרים, תשמע, אני לא מסוגל יותר מזה, זה מה שיהיה, אם זה ננצח, לא בטוח, יכול להיות שעם השנים, אם יוציאו המון כסף על תחזוקה, או שיחיו עם התקלות האלה, שזה, אני אומר גם, זה ערך, להוריד ערך של בית, זה גם להוריד ערך של מגרש. אגב, אם יש קנית מגרש ששווה 2 מיליון, ושמת עליו בית גרוע, אז המגרש גם הערך שלו ירד. אף אחד לא יקנה עכשיו את הבית וירוס אותו ובנה אותו מחדש, אלא כל הערך הזה פה ירד, אם מישהו גם חושב בכיוונים האלה. לגמרי. אבל יש פה גם עניין של להיכנס ולחיות, לחיות בבית, בשלום, וכאילו, אני אומר, לתת לעצמך את הצמיחה האישית שלך, שזה ירד ממך כל הכאב ראש של בית שהוא לקוי, כאילו זה משהו שיכול, יש אנשים שזה יכול לחפן אותם. אני רואה הרבה ליקויים, לצערי. אנשים חושבים שהיום, אני כבר 10 שנים בשוק, ראיתי כבר הכל. באמת הכל, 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 כבר שום דבר לא מפתיע אותי, ראיתי לך את התמונה אתמול עם הבלוקים, מטורף, כאילו, זה לא נגמר. נכון. ואני רואה באמת הכל. עכשיו, אני יכול להגיד לכם ככה, ממי איך שאני רואה את הדברים. אנשי מקצוע טובים, אני מדבר עכשיו סתם על שלד, על טייח, על אינסטלטור, שלא יודעים, שאין מי שמה שנקרא ידע לקחת אותם ולשלם להם את מה שמגיע להם, הרבה אנשים כאלה פשוט התיישו מהתחום ועזבו אותו, כי בסוף הרבה אנשים מקצוע טובים, אין הרבה. לצערי. אין הרבה טובים והטובים. אתה יודע, היום אני מכניס לבונים בית. כן. אתה יודע, לוקח לי ים זמן להכניס היום בעל מקצוע לאתר בונים בית, כי אתה יודע, פתאום שאתה בודק, כי אתה יודע, מבקשים ממני, בוא תכניס אותי לבונים בית. אוקיי, סבבה, בוא נראה מי אתה, בוא נבדוק המלצות, בוא נלך לשטח,
ופתאום אתה מגיע לשטח, אתה רואה דברים שכאילו, וואלה, כן. זה לא זה. נכון. אז כן, קשה, קשה להשיג בעלי מקצוע טובים. אז אני אומר, אלה שכבר קיימים ועובדים בשוק, צריך לדעת לתפוס אותם, למצוא אותם. אז אני בפינצטה, כרגע כולם, כן. בבונים, לא כולם כן, בבונים בית, כן, אבל לאט כן, לאט ברור, אני... ברור, אני כן. אומר, גם בכלל באופן כללי בתודעה, קשה... אני יודע שאדם פרטי שהולך לבנות עכשיו לבד, קשה לו לזהות מי טוב ומי לא טוב, זה לא פשוט. נכון, לא. אבל בשביל זה אני עושה את הבדיקות, בשביל אוקיי. הקהילה, כדי שידעו, תגיעו אוקיי. לבונים בית, אוקיי. אנחנו... נכון. עם המקצועיות שלנו יודעים לבדוק. נכון. יודעים, כי זה לא פשוט גם לבדוק. נכון. אז ללכת על המלצות דבר ראשון. לגמרי. אם זה בבודדים, בודדים, וזה לא קבלן מפתח או מפקח. לגמרי. ללכת על המומלצים ו... כן, בבונים בית, מי שנמצא בבונים בית, אני שקט. אוקיי. אבל עדיין עוקבים, ואתה יודע, תמיד עוקבים. נכון. מה לגבי ההבדל בין קבלן מפתח למפקח? יש... תפיסה בשוק שקבלן מפתח, מרוויח, כן. מיליונרים. אז... זה לא ככה. כן. תסביר לי ככה, ומצד שני גם מפקחים גובים. עולם הפיקוח הוא עולם בעייתי, עולם פרוץ, אין רגולציה. נכון. כל אחד נהיה למפקח. רובם לא יודעים באמת לפקח. כן. יש מפקחים טובים בשוק, יש, כן. אבל אין הרבה, זה הבעיה. מצד שני, אם אני לוקח קבלן מפתח טוב, ובא עם מפרט מסודר, אני לא חושב שחייב מפקח. בוא תסביר לי את ההבדל, כאילו, מבחינת עלויות לקבלן מפתח מול מפקח, ואני אומר גם שזה תלוי גם בהזדמנות עסקית, יכול להיות שאותו קבלן מפתח, יכול להיות שאתה, בנקודה מסוימת, פנוי, הצוותים שלך פנויים, יש לך סיבה לקחת את העבודה, ואפילו להוריד קצת מהרווח הקבלני שלך, בסופו של דבר, כדי לזכות בעבודה. אוקיי. אתה יודע, זה גם תלוי בהזדמנויות עסקיות, אבל איך אתה רואה את זה מהצד שלך, בכובע של קבלן מפתח? אני רואה את זה ככה, אני, דעתי האישית בנושא הזה, זה דבר שונה אחריות. זאת אומרת, גם אחריות וגם לצאת לדרך בצורה מסודרת. זאת אומרת שמאוד מאוד חשוב, אני מאמין שרוב הקבלני מפתח עובדים ככה, שהדברים סגורים מראש, מאוד קשה, להתנהל תוך כדי תהליך, לחפש הצעות מחיר תוך כדי ביצוע של אלומיניום, למרות שאלומיניום צריך לסגור בהתחלה, וגם מיזוג, וגם... אז טייח קשה לי לסגור בהתחלה, נכון, אבל גם כשאני מתחייב על מחיר של טייח, אז התחייבתי כבר. זה לא שעכשיו המפקח סגר מחיר של טייח, ובסוף המחיר משתנה, כי הטייח הוא לא פנוי, והוא זה, וזה שונה. החשיבה היא להבין את הבית מראש, להיכנס לדברים, זאת אומרת, להתכונן לדברים מראש, כבר בשלב השלד. אני טוען שאיתום, 80% מהעבודה של האיתום זה הבטונים בכלל, וזה לא העבודה איתום. הבטונים בהכנות. בהכנות, צריך להיות מוכנים נכון, להשקיע את הבטונים שהעירייה תיכנס פנימה, ולא הפאנל פתאום נבלוט 2 סנטימטר מהקיר, שזה נראה נורא, וזה גם בעייתי. זאת אומרת שצריך להיות, להבין את הבית, צריך... זה היתרון של קבלן מפתח, הוא מבין את הדברים, הוא אמור להבין את הדברים, הוא אמור לצאת לדרך מסודר עם, עם, עם דרך פעולה. אני גם טוען שיש פה יתרון מאוד גדול, שברגע שאדם, שקבלן, אחראי על המוצר שלו, אז הוא כנראה יעשה את הכל שאף אחד לא יחזור אליו, כן? כי תקלות זה מילא הכסף, הזמן, להתחיל, במקום לטפל בפרויקט חדש, אתה כבר בוא נצטרך לטפל עכשיו בתקלות. כן. מאוד מאוד בעייתי. אני יצרתי לעצמי את הדרך באופן אישי. כל פעם שראיתי שיש משהו שהוא צפוי להיות תקלה, תיקנתי, שיפרתי, אמרתי זהו, לא יהיה יותר. אין מצב שמישהו מתקשר אליי עכשיו בחורף הראשון ומבזבז לי עכשיו חודש, אז... ומצד שני, מפקח, אין לו אחריות. ברוב מקרים אין אחריות, יש מפקחים שכן מכבדים את עצמם וכן ייתנו אחריות וכן יחזרו. נראה לי שהם פחות חשופים, אז זה קצת... קצת יכול לטיפה, אפשר להיות פחות בלחץ מהנושא, זאת אומרת, זה נראה כביכול שאין אחריות, וזה לא נכון, זה לא מדויק, בסוף. אז מה יותר יקר, קבל המפתח או מפקח? מה יותר יקר? כן, באמת, יש לך ניסיון של 20 שנה כבר. אני אומר ככה, זה מאוד תלוי איזה מוצר נותנים, כי אתה יודע, אם תשווה... בוא ניקח דוגמה של... אני יכול, הייתה לי דוגמה לא מזמן דווקא, שדווקא לא הייתי יותר יקר. שהיה מפקח שדווקא לקח, כנראה ש...
לקחו טיפה ספרים, כי קצת לא בדיוק ידעו אנשי מקצוע. ולא נדבר פה על הדברים שלא צריך לדבר עליהם. הוא עלה בפיקוח. הרבה דברים שאנשים שלי מחויבים אליי באיזשהו מקום, אז הם יודעים ש... סך הכל, לסגור מחירים מראש קדימה, זה לא פשוט. זאת אומרת, להתחייב על משהו שיקרה גם עוד שנה לפעמים, זה לא כזה פשוט. כן. בגלל זה יש בזה יתרון, שדברים סגורים מראש, ולא... עוד שנה, אז הוא כבר לא מתאים לו לעבוד במחיר של זה, כי עכשיו הוא עסוק. אז הוא משנה את המחיר שלו. אני פה התחייבתי, זהו, נעול. אוקיי, אז זה לא בהכרח. זאת אומרת, כשאני מדבר על סעיפים בנפרד, עכשיו להתחייב נגיד על סעיף ריצוף, שבדרך כלל קורה לקראת סוף הבנייה, אז הרצף יודע שזה מה שאני משלם לו גם עוד שנה, ולא עכשיו לא מתאים לו, כי אין לו זמן. או שהוא עמוס, או שלך תדע. נכון, אז לפעמים גם... בפעמים גם סופקים כספים ומכסים את הלקוח מכל מיני דברים, שכי אי אפשר לסגור את הכל מראש. אי אפשר לנעול את הכל, זאת אומרת, הדברים נסגרים מראש, אבל לא הכל, הכל, הכל אפשר לחזות ו... כן, יש בנטמים, יש... נכון, נכון. אז יודעים איכשהו לכסות את הדברים ולסגור מחירים ולא להשאיר דברים פתוחים, אז בסוף, לדעתי בסוף המחירים יוצאים מאוד מאוד דומים, ואני חושב שאם האיכות היא גבוהה, זה אפילו יוצא פחות. איך אתה בודק קבלן מפתח? למשל צוותים, הצוותים הם שלך? הם שלך. הצוותים די קבועים אליי, כן. כן, אבל יש קבלנים שיש להם קבלני משנה, מה ההבדל בקבלן מפתח? לא, תראה, יש לי את משנה נגיד של שלד, משנה של אינסטלציה. כן. כן, יש, זה ברור שאני לא מסיק אינסטלטור ו... כן. אוקיי. אבל פועלים הם שלך. יש פועל, עובדים כלליים, עבודות, הרבה עבודות כלליות שאני עושה, שאנשים שלי עושים, שזה חוסך כסף, זה נותן הרבה יותר גמישות... לחזור בכל מיני מצבים של עוד לסגור איזה סגירת איתום נוספת שצריך לעשות, שאני יותר בשקט, זה מאוד קל לעבוד עם מישהו שהוא אצלך, מאשר אנשים שהם חיצוניים, כי זה לוגיסטיקה. יש צורך לקחת מפקח? זה חלק מהשאלות שאלו. יש צורך לקחת מפקח עם קבלן מפתח? לדעתך? האישית? לדעתי, אם הקבלן מפתח הוא טוב, זה רק יפריע. כי... זה לא התחבר. אני גם חושב ככה. זה מניסיון שהיה לי פשוט. זה פשוט עמד מישהו באמצע שלא תמיד חי את הפרויקט באמת. הוא גם לא מבין את הפרויקט כמוך. נכון. ברבה מכירים לא מבין את הפרויקט כמוני, והוא בעצם סוג של חייץ ביני בין הלקוח, ובסוף תתחיל לפתור את כל ההבנות שנוצרו, ואני מאוד מאמין בקשר האישי ובהבנה, ולהבין מה הלקוח רוצה, כי אני מניסיון שיש לי. לפני שהלקוח כבר פותח את הפה, אני כבר יודע מה הוא רוצה להגיד, אז אני כבר ישר עונה לו, כי אני כבר יודע מה הם רוצים להגיד, ואני יודע מה השאלות יהיו, ואני מבין מה, איזה דברים הם לא פתורים להם, והם צריכים את העזרה, וחבל להכניס מישהו נוסף שם, שגם ייקח כסף. היו לי מקרים גם שאמרו, טוב, יודע מה, אני לוקח קבלן בינוני, וקבלן מפקח, יצא לי מצוין, לא, יצא על הפנים. אז אני אפקח את קבלן טוב, לגמרי. שלם את הכסף הזה עוד טיפה. סטטיסטית, להצליח עם מפקח זה מאוד קשה. סטטיסטית. קבלני מפתח יש מצוינים באזור שלכם, כמובן אתה, ויש גם עוד טובים וזה, באזור השרון יש מצוינים, באזור המרכז, כשהולכים לקצוות הרחוקים קצת יותר קשה, גם עם מפקחים וגם עם קבלנים, זה לא משנה, אבל למצוא קבלן מפתח טוב, כשיש הזדמנות עסקית טובה, זה מאוד משתלם, כי קבלן מפתח נותן גם שנת בדק. נכון. בניגוד למפקח. נכון. מה זה שנת בדק בעצם? מי שמכבד את עצמו גם ייתן יותר מזה. ככה אני מאוד מאמין בזה. גם היה לי מקרה של 10 שנים אחורה, שתקלה, ספק תקלה, פתרנו את זה בעלויות סמליות, וזה שווה המון. נכון. לקוחות לא יודעים למי לפנות בסוף. כאילו, לך עכשיו תפנה למישהו שבכלל לא מכיר את הבית, שלא אכפת לו באמת אם זה ייפטר או לא ייפטר, זה שם, זה מוניטין, זה שווה המון. לגמרי. עכשיו יש אנשים שאומרים, אתה יודע, כל אחד טוען אחרת, ואומרים, תשמע, קבלן מפתח, אתה שם את כל הביצים בסל אחד, אם הוא פושט רגל, אכלת אותה. כן. תראו, הדבר ראשון, יש נושא של חשיפה. ברגע שעובדים עם מאוד אנשי מקצוע, הופכים להיות בעצם המעסיקים הישירים למעשה של אותו איש קבלן משנה, למרות שיש חוזים וביטוחים והכל. אז יש פה סוג של חשיפה שהיא לא כזאת פשוטה, וגם נושא בטיחות, כאילו מישהו נפצע, לקוח פרטי בסוף יכול להיות אחראי על... נכון, תכף נדבר על ביטוח, כי גם השאלה אז, גם על ביטוח יש. אבל צריך, יכול להיות מקרים, צריך לראות עם מי עובדים, לבדוק טוב טוב מה המצב באמת. היום אני בודק BDI על כל אחד, ו-BDI נותן לי תמונה די מדויקת. אז זה מצוין שאתה עושה, כי לקוחות פרטים לא עושים. לא עושים. יש לי מנוי, כל אחד שנכנס, גם יש לי אחריות מאוד כבדה להביא את
הספקים והקבלנים הטובים, אבל זה מוביל אותי לתנאי תשלום. אוקיי. כי גם אם קבלן מפתח פושט רגל, משלמים לפי, אז איך משלמים לקבלן מפתח? אני צריך לבנות חוזה שיהיה בנוי לפי שלבים, זאת אומרת, נגיד שהשלד בערך פרוס לבערך, משתלוי אם זה בית קומה אחת או בית יותר מורכב, כן, אבל השלד צריך להיות פרוס בערך לבין, נגיד, 5-8 תשלומים, אני הייתי אומר שההתחלה יהיה משהו כמו, עד היסודות בערך 10%. גמר יסודות, 10%. נגיד בערך, כל שלב בערך, נגיד שהוא גדול, רצפה, מעטפת, תקרה בערך, 10-15%. אחרי שלב, אחרי ביצוע, סיימת היציקה? כן, כן. אוקיי. שבגדול השלד פחות יותר נגמר ב-50% עם כל ההכנות אינסטלציה והחשמל, זה בגדול. אחר כך השלבים בערך בין 5-6%, בין ניסיונות של הכנות לטיח, טיח, ריצוף, בערך אלה השלבים פחות יותר שקורים, אלומיניום זה 10% בדרך כלל. ואז אין חשיפה לבונה. וגם הקבלן, כאילו... אפשר להקטין למזר את הנזק קצת, כן. קצת למזר את הנזק של שגם אם קורה משהו, גם קורה משהו, זה אוקיי. אז אפשר מה שאני, אפשר לנסות לצאת מזה לא בנזק גדול מדי. כן. בוא נדבר על שאלה שעלתה לגבי ביטוח. ביטוח אחריות מקצועית של קבלן מפתח. אוקיי, תראה. אני יכול להגיד שאני מבטח את הפרויקטים בביטוח קבלני, מה שנקרא, זאת אומרת... ויהיה לכם פודקאסט בנושא ביטוח נפרד, ממש שבוע הבא, יתארח פה מנכ״ל, ואנחנו נדבר על הדברים האלה, אבל מהצד שלך. לך יש שלי... ביטוח, כי מבחינת הבונה, אתה קבלן מפתח, אני פחות חשוף, נכון? נכון. מי היזם נכון. פה? אתה היזם. לא, היזם זה לקוח דווקא. כן, אבל אני אומר, בתור קבלן מפתח, כן. אתה מבצע... הביטוח שלי גם מקסה גם את הבונה, זאת אומרת, הבונה לא צריך לרכוש ביטוח בנפרד, למרות שיש שיגידו שאולי צריך שגם להם יהיה ביטוח. אנחנו נדבר על זה שבוע הבא, כן. זה עניין של גישה ביטוחית, מה שנקרא. הביטוח שלי מקסה פציעות, מקסה עובדים, מקסה איזשהו רעידת אדמה, שריפה, דברים קטסטרופליים בעיקר. ברוב המקרים שביטוח אחריות מקצועית, פחות מקובל בענף שלנו, יותר האדריכלים, מהנדסים הם אלה שהם אמורים להיות מבוטחים, ותבדקו את זה. לגמרי. שמי שאתם לוקחים אדריכל מהנדס. אגב, רוב המפקחים, כן. אין להם ביטוח, גם לא מבטחים אותם, כי רובם גם לא מהנדסים או לא הנדסאים, אז יש פה בעיה. ולכן אני יצרתי את הביטוח עבור הבונים, שלפחות הם יהיו מחוסים, אבל מפקחים היום בבעיה. אני יודע את זה בשוק. כן. בקבלני מפתח יש אחריות, יש אחריות. יש אחריות, כן, אחריות היא, תראה, אחריות היא חוזית, צריך שמי שיהיה מאחור זה יעמוד מאחור זה, אין פה, זה לא, אין פה איזה חברת ענק שגם, אתה יודע, גם חברת ענק בסוף נעלמות ו... לגמרי, לגמרי. אבל החוכמה לעשות את הדברים נכון, שלא יהיה שום תקלות, כי מה זה שנה? צריך 10 שנים שלו, 20 שנה שלא יהיה שום דבר, זה לא מספיק, שנה זה כלום. אז בוא נדבר קצת על מפרט. יצאנו לעשות שיחות על מפרטים, ואני רואה מפרטים, אני כותב מפרטים לבונים פרטיים. תסביר למה זה כל כך חשוב להגיע עם מפרט, ולא רק עם תוכנית אדריכל ותוכנית מהנדס. אני אומר ככה, ולמה יש את ההבדלים האלה, את ההבדלים בין, דיברנו על העלות של בנייה, שבהצעות מחיר, פתאום הפרשים של 400-500 אלף שקל. נכון. זה המפרט, למה זה כל כך חשוב? תסביר. א', נושא שלד, יש תוכניות, לפעמים יש כתב כמויות, בהרבה מקרים החפירה, נגיד, של המגרש, אם יש חפירה רצינית, היא לא מתומחרת בצורה ברורה, יש חפירה קומפלט, עכשיו כל אחד יכול להבין את הדברים אחורה, איך שהוא רוצה, ולך תתחיל עכשיו לתמחר דבר כזה, וצריך, א', צריך הבנה של תוכניות, הבנה של הקרקע, של טופוגרפיה, של חתכים אדריכלים, להבין איפה, כמה חפירה יש, כמויות, זה נפחים, זה... מסעיות, זה כמויות של פינוי חומר, אז יש, אם המפרט הוא מדויק ומסביר בדיוק כמה חפירה יש, אז כנראה שאפשר לא לטעות. שזה כתב כמויות. שזה כתב כמויות. עכשיו, בנושא מפרט, יש המון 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 דברים שהתוכניות לא מפרטות. בוא ניקח לדוגמה. תוכנית אדריכלית לא מסוגלת לפרט את כל נושא האיתום. לדוגמה איתום. באיזה אביזרים יש. לדוגמה איתום. בוא ניקח לדוגמה איתום. מה יכול להיות באיתום? מפרט נגיד שהוא... שקבלן מפרש אותו לטובתו, הוא אומר, אני לא הולך להשקיע, אני הולך לחסוך פה,
לעומת קבלן שאומר, לא, השם שלי חשוב, אני פה נותן את הכי טוב שלי. נכון. מה ההבדלים? א', סוג החומרים, נאמר סתם, דוגמה איתום מרתף, צורך העניין, יהיו מצבים שלא תראו שיש בתוכניות איתום רצפת מרתף, תראו איזשהו איתום קירות אולי וזהו, וכבר פה מתחווה. היה לי מקרה של, תססתי עבודה על הדבר הזה, והיה שיש מרתף, ופתאום אני עובר במקום הזה ואני רואה שאני בכלל לא תמות הרצפה. עכשיו הציע דברים היו כתובים וברורים, עכשיו אנשים, חשבתי שמספיק אכפתים לקרוא, זה הבית שלהם ששווה המון כסף, וגם לא חסר היה שם כסף, אבל הם פספסו את השלב הזה. לא עשו להם איתום רצפת מרתף. האיתום קירות היה נראה לי מאוד מאוד דל ושחור, זה לא אומר שזה אותם, זה שחור. זה שאלה איזה חומר זה, מה הוא מורכב וכמה הוא שווה. הגנה על האיתום, הכנות, יש הכנות לפני שעושים בכלל את האיתום מרתף. שטיפה, ניקיון, טיפול בברזל, טיפול בגימה שטיפה חורים ביציקות, סוג בטון, זאת אומרת, יש פה המון דברים. איתום גגות לדוגמה, מה הבידוד הטרמי ששמים שם, איזה סוג בידוד. אם בכלל. אם בכלל. אם עושים שיפועים בכלל, אולי בכלל שירות, עושים שיפוע טיפה ביציקה, וזהו, במים זורמים איכשהו, ובתוכנית האדריכלית, אין את זה. כתוב, לפעמים זה כן כתוב. כתוב, בהרבה מקרים כותבים, איתום, אבל לא בטוח שכתוב סוג... אין סוגריות, אובי קלקר, סוגריות, ואיזה סוג אין, קלקר, ו... יש את הנקזים שנכנסים למרזבים. נכון, של דלמר, נכון. איך, איך, זה מאוד יקר, יש כאלה שעולים עשרת לא, מחיר גם. לא, זה בערך 600 שקל, אז יש גם ב-60. הפרט הזה. תמיד, יש גם ב-60 מפלסטיק פשוט. וזה ההבדל. זה הבדל גדול, כבר באיתום יש הבדל גדול. נגיד מרפסת מרוצפת, צריך לעשות שתי שכבות. לא עושים, לא שכבה אחת כמו בגג שהוא חשוף. לא כתוב, לא כותבים את זה. כותבים איתום, איתום גג. אם אתה עולה על זה שצריך שתי שכבות, אז כנראה, אז אתה תבקש את זה. אבל אם לא, אז בהרבה מקרים הקבלנים, נגיד שבודקים קבלן מול קבלן, הם רוצים לקח את העבודה, הם לא מתחילים עכשיו לתת את כל הידע שלהם, כי לא יקחו אותם. נכון. אפילו בית קל, אתה יודע, אפשר, בית קל שעושים, למרות דיברנו, אני דיברתי על משהו אחר שאני עושה, אבל שעושים בית קל, אפשר לעשות בית, זה חומר שמנפחים אותו, אפשר שהוא יהיה חזק ויציב, אפשר לעשות אותו ספוג, ושהוא יתפרק תוך שנתיים, והנזק הוא עצום. נכון. ופשוט לחסוך כמה שקלים בקניית בטון, ולשים חומר גרוע. זאת אומרת שזה די פרוץ, אני... לגמרי, אני אספר לך סיפור שבית במרכז, ממש עכשיו, בתקופה האחרונה, לקוחה התקשרה אליי, אמרה לי, תומר, אתה חייב לעזור לי, הקבלן ברח לי, קבלן מפתח, אני לא יודעת מה לעשות, הפניתי אותה לאחד המפקחים שעובדים איתי במרכז, הוא, אתה יודע, אנשים של בונים בית, אנשים טובים, הגיע אליה, אמר לה, תקשיבי, אני עוזר לך בלי תשלום, אני באמת עוזר לך. הוא התקשר אליי, אמר לי, תקשיב, אני עושה מצווה פה, אישה מבוגרת, מסכנה, באמת כאילו. ופרקו את המוביל לפועלים, אמר לה, תשלמי להם יומית, כאילו, רק את החומר, הם עשו לו את העבודה בחינם, כאילו, בקטע של המקלחת. פירק את הריצוף, אין איתום. אין איתום. כן. אז זה מתחבר ל... אין מה לעשות שאין קסמים. אבל יש אנשים שאומרים, אגב, במרפסות אתה עושה גם בדיקת הצפה, נכון? ברור, גם בגגות. גם במקלחות. למה צריך בדיקת הצפה? לדעת ש... צריך לדעת שהמערכת היא אטומה. לדעת שב-100% לא יקנסו מים. כמה זמן צריך להשאיר את זה ככה? בדרך כלל 72 שעות, זה בסדר, זה לא צריך יותר מזה. אוקיי. בדיקה הכי טובה זה גם גשם, זה הכי טוב אם אפשר גם, אבל... כן, אין כמו גשם. כן, מקלחות גם. אפילו מקלחות קומת קרקע, ולפעמים אנשים אומרים, לא צריך לעשות בדיקת הצפה בקומת קרקע, זה לא נכון. המים יכולים לחדור מהצדדים. אני רואה מצבים שעושים איתום מקלחת אחרי שהבית מרוצף, וכאילו במקום לחזור, לסגור את ה... צריך לסגור את הכניסה של המקלחת אחרי שעותמים. אז במקום זה עושים בפעם אחת, ואז אי אפשר להציף, אי אפשר לדעת בכלל אם המים לא בורחים על הצדדים ומציפים את הבית. במקלחון יש כמויות מים אדירות, כאילו פעם חשבתי את זה, נראה לי יותר מגשם. כמויות מים שיש במקלחון, צריך לאטום אותו בצורה מאוד מאוד, חומרים טובים, אני עושה איתום כפול שם, כדי להיות שקט. תעלות ניקוז אגב, תעלות ניקוז זה דבר שאם לא מתייחסים אליו בתשומת לב, הוא פשוט כל המים בורחים, לא נכנסים לתעלה, הם בורחים מהצדדים ועושים נזקים עצומים. יש פה ידע, איכשהו בארץ שלנו לצערי, קצת הענף הזה נהיה
כאילו ענף נחות, לואו-טק, אתה יודע. כן, לגמרי. כל אותו דבר, כל בסדר, לא, ויש פה המון המון תשומת לב, המון ידע שצריך, יש פה המון המון, המון מערכות, זה כל מערכתי שונה. ופה ההפרשים הגבוהים שאמרנו, 400-500 אלף שקל, נמצאים בפרטים האלה. כן, בנוסף. לא חייב, יכול להיות 200. לא. לא בהכרח 400. לא, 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 לא. תלוי באיזה בית. אז אני אומר, אלה הפרשים, יש הפרשים בין הצעות מחיר, הפרשים, בוא נגיד ככה, שאם שני אייל אופק מתמחרים בית, לא אמורים להיות הפרשים גדולים, אולי 50 אלף שקל, 60 אלף שקל בין אחד השני. נכון. אבל ברגע שיש, שאין הפרשים, נפרט... אצלי אז... גם ההפרשים, הם נובעים גם מדיוק של עבודה. אם הקירות ישרים ואתה ישר, זה עולה יותר. נכון. אם אני מרחיק את המרזבים מהבניין, מה שראיתי לך בסיור, לא רואים מרזב אחד שיוצא, והם מרזבים בקצה מגרש, זאת אומרת שזה גם בריא לבית, לאורך שנים הבית לא מקבל סדקים, ולא נוצרים בעיות ביסודות. זה לא רשום בשום מקום, זה ידע, זה רשום בדוח קרקע, יועץ קרקע דורש את זה. עכשיו, יש לי שאלה שגם עלתה, וזה גם שאלה מהניסיון שלי. אומרים שקבלן מפתח לא כדאי, למה לא כדאי? כי הוא תמיד דואג לאינטרס שלו, הוא רוצה להרוויח כמה שיותר. לעומת מפקח שדואג לאינטרס של הבוני. מה אתה יכול לתת מהזווית שלך? תשובה לזה. תראו, זה לא ש... אני חושב שמי שבחר להיות קבלן מפתח, אני חושב על זה לאורך שנים, זאת אומרת, זה לא משהו שהיום אתה פותח עסק ואתה אומר, טוב, אני שנה קבלן ואני אלך, זה לא עובד ככה. פיקוח זה יכול להיות כן משהו שאולי כן בודקים, כן מתאים, לא מתאים. כן, כן, לגמרי, אני רואה את זה. זה קיים, זה קיים, לא אצל כולם שוב, יש טובים ומצוינים. לא, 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 אני לא מחליט, באמת, יש אלופים. יש, אני מאוד מעריך אותם. נכון. ואגב, גם הטובים והאלופים גם סובלים מזה דרך אגב, כי גם להם, ברור. כי גם להם באים בסוף, בא מישהו איזה ילד שלוקח נכון? חצי מחיר. בדיוק, בדיוק. ואחרי שנה הוא לא נמצא כבר, והוא בינתיים זעזע את השוק הזה. כן? נכון, נכון, נכון. אז גם בצרה. הטובים במפקחים סובלים מזה באותה מידה. ו... נכון. אז אני אומר, מי שהולך להיות קבלן כנראה רוצה להיות קבלן הרבה שנים, אף אחד לא רוצה להיות חשוף לתביעות, אף אחד לא רוצה שיחפשו אותו עם תיקונים. אני מקווה שמי שהולך להיות קבלן ובאמת חקר את התחום הזה ונכנס אליו בשלבים ולמד אותו ועשה את הדברים כמו שצריך, כי בסוף זה אנשים בכל מצב, גם מפקחים, גם קבלנים זה אנשים, אנשים שאכפת להם. מי שמפקח בחר להתנהל בצורה כזאת, אם יש קבלן בחר להתנהל בצורה שהיא קצת יותר קשה בעסקית, כאילו... אז קבלן מפתח טוב, אני מדבר על טוב, לא יחסוך על חשבון הבונה. הוא לא יחסוך על חשבון הבונה, כי זה יחזור אליו. זה יחזור אליו, הדברים בסוף יפנו אליו בצרות, המוניטין שלו ייפגע, הוא יכול להתאבע, למה? למה צריך להיות במקום הזה? אני בחרתי בשיטה הזאת כי אני, יש לי שליטה על הדברים. אני לא יכול שלקוח יגיד לי, תביא את האיש מקצוע יותר זול פה במקרה הזה, בבית שלי, כי אין לי כסף, כי אחר כך הצרות יבואו אליי. נכון. את החומרים אני קונה, זה לא עכשיו שהאיש מקצוע יביא את הדבק הפחות זול ב10 שקלים, כי זה מה שמתאים לו. צריך גם לדעת מאיפה קונים חומרים, לא כל החומרים זמינים, הטובים באמת לא, אין חומרים זמינים בכל חומר חומרי בניין. נכון. צריך לדעת איפה לקנות, צריך שליטה לדברים, זה קשה, יותר קל בצורה הזאת מאשר שמתנהלים מול קבלני משנה בלבד, זה קצת יותר קשה, וגם בסוף כן, בסוף זה אחריות אחרת, זה סגירת קצוות מראש, להתחיל להיכנס לפרויקט, שלא כל הדברים סגורים, וכל יומיים להגיד ללקוח, תקשיב, זה לא בחשבון, ופה שכחו, ופה לא סימנו, ופה זה. בלגן אחד שלם, אני מעדיף להפסיד פרויקטים, לקחת את כל להביא את כל הידע מראש, שבתי עם לקוח כמה שצריך, להסביר לו, לראות לו בתים בתהליך, לראות בתים, אגב, טיפ, לכו תראו בבתים בתהליך, לכו תשמעו, לכו תראו בתים גמורים, תראו בתים אחרי 10 שנים, איך הם נראים. נכון. רק כך אפשר להבין אם באמת מישהו מולכם יודע מה שהוא מדבר, כי אם הבתים מפורקים, אחרי 5 שנים, אז אוי, אחרי 10 שנים גם כן. מסכים לגמרי, לגמרי. הייתי עושה סיבובים, בואו תראו שלב טיח, בואו תראו שלב שלד, בואו תראו בית גמור, בואו תראו בית אחרי 10 שנים. זה רק זאת הדרך שאפשר, כי אנחנו מדברים פה על כל הארץ. לגמרי. איך מהניסיון שלך, בהצעות מחיר שלא לקחת את העבודה, פספסת. כן. מה, איפה זה נפל? זה נפל מה, לגרוש בלירה? זה נפל, לפרשים לא גדולים לדעתי, של נגיד 10%.
עכשיו, הרבה מקרים 10% האלה גם כללו דברים שאחרים לא כללו גם, בהרבה מקרים. כן. את זה לקוח את זה הלקוח לומד אחרי הבנייה. אתה מבחינתך פספסת את העסקה, זה כאילו... אני אגיד לכם שגם כאלה היו כאלה שגם סיימו את הבנייה והיו מרוצים, אבל אני יודע שראיתי אם זה ברחבה מסוימת, נגיד שאני בית ליד נמצא, ואני רואה, הוא אומר שמרוצה, הוא לא באמת מבין מה יכול לקבל. נכון, נכון. הוא יראה את התקלות עוד כמה שנים, הדברים גם לא יראו טוב מיד, זאת אומרת, הדברים, מתישהו זה כבר יתחיל לצוץ, הם לא באמת מבינים, לא באמת מבינים, למרות שכן הבינו, והבינו שאני אתן מוצר הרבה יותר טוב, אבל בסוף ה-100,000 שקלים האלה, במקרה של בית של מיליון, היו קריטיים. בסדר, מה שאני מגידו, אין מה לעשות, אין קסמים בזה, כסף... כסף זה... את צריך לבדוק טוב טוב ולהגיע בסוף עם מפרט מסודר ולתהות על הקנקנון של הקבלן מפתח. וקבלן מפתח טוב נותן שקט וגם מהירות בנייה, נכון? כאילו קבלן מפתח בונה יותר מהר, נקודה, סימן קריאה. לא בטוח, לא נכון, דווקא זה לא קורה. אין לך מכרז, תכלס, כאילו, אתה סגור עם כל הקבלנים כבר מראש. נכון, אבל תראה, יש מפקחים שעובדים עם האנשים הקבועים שלהם, וזה רץ מהר, הרבה יותר מהר ממה שצריך, אבל ממני, כן, אבל למה? כי יש פחות הקפדה. כן, יש פחות חזרה על דברים, פחות דיוק, צוותים גדולים מדי, שאני לא מאמין שזה נכון, צריך לעבוד מאוד בפינצטה, בשלט, בטיח, צריך אחרת זה לא יצא, יצא עקום. ככה זה לא בשליטה. אין שליטה, אי אפשר לשלוט על הדברים. כן. אי אפשר לשלוט, צריך גם... לדעת שמי שלנו לוקחים, יש לו נגיד גבול מסוים שיכול לעבוד עליו, ואנשים לא, הם לא סופרמנים, אי אפשר לעבוד על כמות פרויקטים גדולים, אי אפשר לעבוד על רדיוסים גדולים, זה לא נכון גם כן. צריך להיות מישהו מאוד מקומי, לנסות לקחת גם אנשים מקומיים, לפעמים אני שומע שבאזור שלי לוקחים, רוצים מישהו מ-50 קילומטר ממני, למה? כאילו, מה הוא יודע שאני לא יודע, ואיך הוא יבוא, מתי הוא יבוא בדיוק? מי יש קטע יציקה? נכון. תתיח, מי יש שצריך... עוד שנתיים יש איזה קצר, ולא מבינים מה קורה, לא מבינים למה זה קרה. מי יבוא לקפוץ רגע בשנייה ולראות איך פותרים את הבעיה מראש? צריך כאן לחשוב גם המון שנים קדימה. אגב, חלק מהתקלות של אותם בונים, שהם לא מגיעים עם תקציב מראש. אין להם מושג, הם באים, מסיימים, מקבלים יותר. בוא נעשה סדר שנייה, בוא נעשה, תקשיב. אני אגיד לך מה. אני פשוט עושה כל כך הרבה תקציבים. תקשיב. נגעת פה בנקודה שהיא... עכשיו סיימתי תקציב, אתמול סיימתי תקציב, לזוג חמוד, ש... 700,000 שקל הפרש. זאת אומרת, חסר להם 700,000 שקל. כן. אני הרגשתי לא נעים, כאילו... בדקתי את עצמי שוב, אולי... אבל אני לא מתמחר בחסר, ואני לא מתמחר באובר, כאילו אני יודע לתמחר טוב. והם בחוסר של 600-700,000 שקל. זה מטורף. Okay. כאילו אנשים, עכשיו, תאר לך והם לא היו עושים תקציב. אנשים פונים בשלב המכרז לקבלני מפתח, או קבלני שלד או טבר, ופתאום מקבלים מה שנקרא את האמת לפרצוף. ומה קורה? פה מתפשרים על הקבלנים הזולים, כי אין להם כסף. נכון. Okay. תן לי את הזווית שלך. תראו, אני חושב שכל הנושא הזה של תקציב בכלל מתחיל מהיום הראשון שבוחרים את המגרש. בדיוק. מי שתבחרו מגרש, אתם יכולים לבנות, שיש לכם תקציב לבנות אותו, זאת אומרת, לבנות את הבית שם, כי טופוגרפיה היא דבר שעולה המון כסף, לפעמים אתה צריך לבנות שתי קומות. הנה, במגרש בבאר שבע, בירוחם, אוקיי? קנו... פלטה, לא? לא, לא, קנו שטח הבונים שם, ויש שם קיר תמך של 300,000 שקל. כן. קיר תמך. כן. איפה זה רשום? כאילו, הם לא התייעצו לפני. נכון. הם לא לקחו מהנדס, הם לא לקחו קבלן, הם לא לקחו אדריכל, לא ראו את זה. ופתאום, הנה, 300,000 שקל. בחירת מגרש, כמו שצריך. כן. קחו אדריכל שאתם חושבים שהוא יבנה לכיס שלכם, ולא אדריכלי יוקרה שבונים בתים שלא בטוח שמות כל אחד יכול לתכנן אותם. עכשיו, יש פה טעות מאוד מאוד נפוצה בנושא, כמה עולה מטר בנייה? זה שאלות שהכי הרבה שואלים, כמה עולה מטר בנייה? אני מקבל לפחות שאלה אחת ביום. כן. אז כמה עולה מטר בנייה? מה הסטנדרט של הבית? מה הגודל האמיתי? אם תקרא בגובה 6 מטר, אז כנראה שזה יעלה יותר מ... אני עונה בין 5,000-10,000 שקל. וואה, זה המון, זה כן, זה מפרש גדול. מה? מה עם משטחי חוץ? משטחי חוץ? שטחי חוץ זה בערך, ופרגולות, זה בחצי מחיר של הבית. עכשיו, אנשים משתוללים בכמויות של פרגולות וזה. זה לא, כאילו, זה בכלל, פה מפספסים. אלומיניום. אלומיניום, מפתחים ענקיים. מעם. מעם, כפר עליו, מה שנקרא, כן.
אתה מבין? כן. ואז מה? ואז מגיעים אליך, בלי תקציב. ואז מגיעים בלי תקציב. אז אני היום פיתחתי, אגב, שיטה. לא, אבל אתה יודע, בחצי שעה פגישה, פחות או יותר כמה זה יעלה, במקום עכשיו להתחיל הצעות מחיר של 30 שעות עבודה. אני מכין אותם מראש בשלב הסקיצות, ואז הם יודעים לא לגשת להגשה. כן. הם כאילו מקצצים את זה בהגשה, אתה מבין? כאילו, הם מתכוננים מראש. זאת אומרת, אותו בונה שמגיע אליה בשלב סקיצות, יודע מראש שהוא קפץ מעל הפופיק. אוקיי, זה מצוין. ופשוט נמנע מהגשה, כי הגשה זה הכסף. אבל כן, ואז הם מגיעים אליך, ואז רואים שוואלה, כאילו הם לא... נכון, לא בכיוון. שאין את היכולת, אז מתחילים, או שהם מנסים לחפש מישהו אחר, ופה הבעיה מתחילה, או שהם קצצים טיפה, אבל החכמים ביניהם, מקטינים פתחים קצת, משנים טיפה את הגובה של המעקות בגג, יש מעקות בגג בגובה של 2 מטר לפעמים. זה עולה, עשיתי חישוב כמה זה עולה, תכף אני אגיד לך, לא זוכר, חצי גובה מעקה, נדמה לי זה 500 שקל למטר, סתם. מעקה בגג, לא תמיד צריך מעקה של 2 מטר בגג. נכון, גם לא צריך מרפסת מרוצפת בקומה שנייה, שרובם לא משתמשים בה, וזה סתם, סתם מיותר. יש כל מיני אלמנטים בבית, שהאדריכליים, שכאילו מראש, אם אנשים היו נמנעים לתכנן אותם, זה חוסך להם 10,000 שקלים. נכון, עכשיו, זה משהו שלא פשוט לאנשים להבין, וצורכים על איש מקצוע, וזורמים עם החלום, ונראה מדהים על הנייר, ו... בסוף צריך לשלם את זה, וזה עולה המון המון כסף. לגמרי. והמורכבות, אני רואה, יש בתים שאתה אומר, לזזל, מה, כמה מורכבות יש פה, כמה כסף צריך להשקיע פה בשביל לייצר משהו ש... לייצר פה משהו שלא תמיד הוא שימושי, כן? לפעמים אפשר, אם יש את היכולת, בבקשה, בכיף. אבל לא תמיד יש את היכולת. לגמרי. עוד שאלה שמסקרנת אותי באופן אישי, ואתה מ-96, זאת אומרת שאתה קבלן, כמה באמת עלויות הבנייה על החומרים והעבודה עלו מאז, ב-20 שנה? יותר מ-20 שנה. 20 שנה, לדעתי יותר מכפול. אני חושב שאפילו מי, אתה יודע, לפעמים מגיעים לאנשים שתכנו בית לפני 4 שנים, 5 שנים. גם אז, כבר אז יש 30% בערך עלייה במחירים בשנים האחרונות. גם של עבודת הפועלים? בעיקר עבודת הפועלים. חומרים פחות סטנדרטיים. אלומיניום יותר גדול, יותר סוגי פרופילים, תריסי אור, שלטים על התריסים, זה דבר שמייקר. ריצופים מאוד גדלו היום, אז זה פתאום עוד עלות של עבודה וחומר. אז איך היית ממליץ היום לבונים, כשבשלב תכנון, להימנע מי, תכנון מה? מה יכול להיקר להם? את ה... כמובן מפתחים מאוד גדולים, אבל מה עוד? קרניזים שמשפיעים על העלות בשדה, נכון? קרניזים, מעקות מאוד גבוהים בגגות, תקרות גבוהות. ללכת, נעקסים 3 מטר, לא צריך להשתגע. מפתחים פחות גדולים, זאת אומרת, חללים שמאוד מאוד גדולים, נגיד אם מישהו רוצה בית גדול, שהחלל הוא מאוד גדול בלי שום עמוד באמצע, התקרה כנראה תהיה בעובי של 30-40 סנטימטר, אז זה כבר עלויות אחרות של ציקת תקרה. משטחי חוץ, לעשות את זה בצורה נורמלית, זאת אומרת, רגועה. כמובן, מאוד ממליץ לבסס את המשטחי חוץ, שלא יהיו מונחים על הקרקע. יש מקומות שהם סיליים, עדיין אפשר שזה יהיה מונח. אני לא, פחות ממליץ, אני ממליץ שזה יהיה מבוסס, קשור לבית, האיתום יהיה עבוד יותר טוב. זה כלונס. יסודות, כן. כלונס, מה שלא יהיה. קשור כן. לבית או... קשור. קשור לבית, לא לוותר על זה. זה לא שווה את החיסכון. אוקיי. לעשות חישוב... הגיוני, מחיר למטר, מחיר למשטחי חוץ, להבין במה עומדים. על זה יש גם, כמובן מע"מ, דיברנו, יש מוצרי חשמל, יש מזגנים. כשאומרים מחיר למטר, מה זה כולל? זה כולל את המזגנים, כולל את המטבח? זה כולל את הריצופים או שזה? אני לא יכול להראות לך עכשיו את הקובץ שלי, שאני מכין תקציבים. אתה נופל. כאילו, מטורף, מטורף, מטורף. זה קובץ שכאילו עם השנים, הגעתי כבר ל... ברור. לרמה מאוד מאוד גבוהה, ואתה יודע כמה סעיפים, אנשים כאילו לא, פתאום לא חשבתי על זה, כאילו לא חשבתי על זה, נכון. ובטח ובטח מע"מ, אנשים לא מחשבים את המע"מ. כאילו, אומרים לי, יש לי 1,000,000 שקל. ואז תמיד השאלה, מיליון כולל מע"מ או לא כולל מע"מ? כולל מע"מ, אוקיי, אז אין לך 1,000,000. כן. כן, אבל אתה יודע, כששואלים אותי כמה עולה מחיר למטר, אז אני אומר כמה אני לוקח, אני לא אומר מע"מ, אני לא אומר שהם צריכים לקנות ריצופים, כלים סניטריים, אולי הם בכלל חושבים, יש שלב תכנון עוד שהם צריכים לשלם תכנון ומהנדס, ותארים, יש מקומות שתארים עולים המון כסף. נכון. זה דברים שצריך להיכנס ולבדוק אותם בצורה לפני כן, מראש.
עבודות פיתוח, אולי לפעמים צריך לשלם לעירייה, לא יודע, יש כל מקום והדרישות שלו. טוב, אייל, לסיום, מה אתה יכול לתת ככה כמה מילים לסיום? קודם כל, מי שרוצה לפנות לאייל, מוזמן, הטלפון שלו פה על המסך, אז תרגישו בכיף, גם יש לכם שאלות מקצועיות, אייל מכיר הרבה טריקים בשוק הבנייה, טריקים טובים, כמו הצלקן, ידע אדיר. אז קודם כל תודה, תודה על השירות, על העבודה הטובה. מה אתה יכול לתת ככה לסיום, כמה מילים? קהילה מאוד, מאוד מיוחדת ומעניינת, אני שומע את הפידבקים מהסרטונים שהיו לנו, זה כיף לגמרי. לראות את זה, זה משהו שלא היה קיים עד היום, מעולה. אני אומר לכם ככה, קניתם מגרש, א', תבחרו משהו שלא יהיה יקר מדי לבנייה. ככה תיעוץ לגמרי, נכון. ככה תיעוץ, להתייעץ, לראות איך עושים. אבל כן, לפני תכנון כבר, ממש בשלב תכנות חלתי, בחירת אדריכל, תנסו, תיקחו מישהו שיעשה לכם תקציב, אני יודע שתומר עושה את זה בצורה מצוינת, קחו תקציב עלויות פחות או יותר מסגרת, כמה דברים יעלו, תיכנסו למסגרת של, של מטרים, מה אתם מסוגלים באמת לשלם, מה החלום שלכם בסדר, אבל חלום הוא חלום, אבל כן תהיו... בוא נגיד ככה, זה צעד ראשון להצלחה של המשפחה, הצלחה אמיתית, כי גם בחירה של הקבלנים, של הבעלי מקצוע, כשיש תקציב, הרבה יותר פשוטה. נכון, זה עושה שקט, אתם יודעים לאן אתם נכנסים, אתם יודעים לדבר על מספרים, אתם... להיכנס, להיות ב... ואני אומר ככה, לחיות. יש חבר'ה, נגיד, אוקיי, בני 30 שבונים בית, יכול להיות שיותר קל להם להתמסר, אבל פחות בני 40, שלושה ילדים, איך תתחיל עכשיו עבודה, קריירה, איך תתחיל עכשיו להיכנס גם לבנייה ולהסתבך בבנייה. יש להם סקיצות, חשוב, לגמרי. אוקיי. אז אייל, תודה רבה. תודה, תומר. באמת נעמת, הייתה אחלה שיחה. חברים, לקחתם פה טיפים, ואם יש לכם שאלות ששכחנו לדבר או whatever, אז אתם מוזמנים לקשר אליי, אייל, שלוח מיילים, אנחנו פה. תודה. תודה רבה. חברים, נפגש שבוע הבא, פודקאסט על ביטוח. ביי. נתראות.